כל קרון כזה נכנסו 100 איש. עכשיו אתם יכולים לתאר 100 איש בקרון, רבע מהקרון זה נתפס מהבגדים. 3/4 מהקרון לא מספיק ל100 איש. ישבו ילדים, נשים בהיריון, זקנים, חולים, נכים. 7 ימים ו7 לילות נסענו מפה לאושוויץ. 10 ילדים מתו כי לא היה שירותים, לא היה מים ולא היה אוכל. ב-65 שנים אני משוחרר מאושוויץ, אני לא יכול להשתחרר מהקרונות האלה שאתם רואים פה.